אנחנו עם הדוקטור דורון הולנד במרכז המחקר נווה יער, מרכז מחקר של מכון וולקני, השלוחה הצפונית שלו. שלום לך. שלום. ואתה, המחקר שלך עוסק בטיפוח היבול של עצי פרי נשירים, או שגם בפירות אחרים? גם קצת בפירות אחרים, אבל ההתמקדות היא בעצי פרי נשירים. והעצים האלה זקוקים לאיזשהו מרכיב מאוד חשוב בסך ההתפתחות השנה העונתית שלהם, נקרא לזה נכון. הם צריכים איזושהי שנץ לצורך העניין. נכון, הם צריכים קור על מנת להתפתח ולהתנהג באופן נורמלי. מה הם עושים בתקופה של הקור? תראה, אנשים חושבים שתרדמת זה מצב שלא נעשה בו כלום, אבל בעצם קורים הרבה תהליכים שפיזיולוגיים בתוך הצמח שמכינים את העץ לקראת ההתעוררות. אז הוא עובר כל מיני תהליכים, למרות שבחוץ הוא נראה חסר אלים ולא גדל, אבל זה הסיאסטה שלו. לטובת העניין, תגיד, שאלת המחקר שאתה מציב לעצמך בנקודה, בקטע הזה של הצורך לעבור את השלב הזה אחרת, מה היא? אנחנו מנסים להבין איך הצמח חש, מרגיש את הטמפרטורות, את שינויי הסביבה, האקלימים, ואיך הוא מתרגם את זה להתנהגות שלו. ובסופו של דבר בא לידי ביטוי בייצור של יבול, בייצור של פרי. אם אני מבין נכון, הפכתם בעצם את העץ לסוג של חיישן. בדיוק. עלית על הנקודה. העץ הוא כלי מתוחכם ביותר, שיש לו מגוון מאוד רחב של חיישנים. שרק את מיעוטם אנחנו מכירים היום, והעירייה היא הרבה יותר רחבה ממה שידוע היום. אז כשאנחנו נצטרך להגיע לסוף השיחה, אז אנחנו נצטרך לשמוע ממך גם איך הצלחתם להתגבר על השלב הזה. מה סביבת המחקר בעצם? זאת אומרת, ברור שזה עצים, אבל משהו יותר מזה, זאת אומרת, חלקים בתוך העץ? סביבת המחקר שלנו היא מאוד ייחודית. אנחנו עובדים גם במעבדה, שזה סביבת המחקר שהיא יחסית מנותקת מהשטח, וגם בשטח, והייחודיות שלנו שאנחנו מחברים בין השניים. אז יש הרבה דברים, הרבה רקמות, הרבה חלקים של העץ שאנחנו עובדים. אנחנו עובדים גם על העלים, גם על הגזע, יודעים להסתכל על כל העץ, גם מלמעלה עם רחפנים וגם מלמטה באדמה. גיליתם משהו ששונה שאתם לוקחים מהעץ בזמן שהוא, כמו שציינת, נמצא בתרדמת, ובזמן שהוא נמצא בשלבים של הלבלוב לאורך הדרך? כן, בהחלט. יש שינויים מפליגים שקורים גם בעץ. בזמן שהוא ישן. בזמן שהוא כביכול ישן, אנחנו רואים שינויים גם בהתבטאות של גנים מסוימים, וגם אנטומית, החלקים האנטומיים שלו משתנים, כמו שחרק מחליף את ההתגלמות שלו בהתגלמות אחרת או בשלב אחר, אותו דבר גם העץ. התחלנו בקטנה עם זה, למה העץ צריך את התרדמת הזאת? או שאם בכלל הוא צריך אותה בעצם? זו שאלה מאוד טובה, למה? בדרך כלל המדע מנסה להבין את המכניזם ולא להבין למה דברים קורים. אבל אם אני מנסה לענות לשאלה שלך, אז בעצם זה התחיל מזה שהעץ פשוט התגונן מתנאי סביבה קשים, משינויים דרמטיים בסביבה, כמו קור, שלג, רוח, דברים כך, מיעוט במים, על ידי זה שהוא נכנס לתרדמה. ועם הזמן ההתגוננות הזאת הפכה לצורך ממש. אנחנו יודעים שעצים בייחוד נשירים, כשהם חיו בארצות קרות, כמו אירופה, דברים כאלה, אז באמת הם היו צריכים את שנת החורף. פה בארץ יש פחות ימים קרים, יש בכלל תקופות קרות מאוד קצרות. הם עדיין זקוקים לזה? כן, מסתבר שדווקא עצים האלה, הזנים המשובחים של עצי הפרי, הם צריכים הרבה קור, והם לא מרגישים טוב בארץ, אחרי שהם הסתגלו לתנאים האלה בארצות המוצא שלהם. כלומר, שכדי להשיג את אותו איכות ביבול, אתה צריך לתת להם תנאים חליפיים לתרדמת. נכון, אתה צריך להסביר להם שהתנאים פה הם אחרים, ולקוות שהם יתנהגו בצורה שונה. אתם כבר לא בפולין, אתם בישראל. בדיוק. אז מה עושים? שאלה טובה, יש הרבה גישות לעניין הזה. מה שאנחנו עושים זה מתבססים על חומר שבאופן טבעי בני אדם הביאו אותו והוא התאקלם בארץ באופן טבעי. חומר ריבוי אתה מתכוון או חומר טבעי כזה?
זנים ועצים שגדלו ושהראו שהם יותר מתאימים לגידול באזור הזה ביחס לאזורים אחרים. כלומר, אתה צריך לאקלם את הצמח הזה לכאן. כן, אתה פשוט עושה סלקציה, אתה בורר את אותם מינים וזנים שיש להם את היכולת לגדול בתנאים באזור שלנו. אתה קצת מפתיע אותי, כי אנחנו פחות מכירים את, אני חושב, את הזנים האלה כחלק מהצמחייה הטבעית של ישראל. אז בתקופה הזאת, מאז שהביאו אותם, הם הצליחו להתאקלם כאן? כן, למרבה ההפתעה, אתה יכול לראות מינים של שיזיפים, מינים של מישמישים. זנים של משמשים וזנים של שיזיף לדוגמה, וגם של הגס, והכי מפתיע תפוח, שהם אפילו כמעט אנדמיים, זאת אומרת הם זנים שגדלים רק פה ולא מוצאים אותם במקומות אחרים בעולם. אתה יכול לענות על השאלה האם הם שמחו לעלות לישראל? לא, אני לא יכול לענות על השאלה הזאת, אבל אני יכול לנצל את העובדה שטוב להם בישראל בשביל המחקרים הגנטיים שלי. מה בעצם אתה מחפש כדי להגדיל את כמות היבול? זאת אומרת, איזה שינוי אתה חושב שצריך לעשות בעץ, או שכבר הצלחתם לעשות כדי להגיע בסופו של דבר למטרה? אני חושב שהצלחנו, ומה שאנחנו עושים, מחפשים מינים ועצים שהם פחות רגישים לשינויים בטמפרטורה, שהם צריכים טמפרטורות הרבה יותר גבוהות יחסית למה שקורה בחורף באירופה, על מנת לתפקד כמו שצריך. אתה מגדל עץ יותר קשוח בעצם? אני חושב שזה עץ אפילו פחות קשוח מבחינות מסוימות, כי הוא פחות תמיד, נניח, אם הטמפרטורה תצנח למינוס 20. מצד שני, אני מחפש עצים שגם אם אני אשים אותם במדבר הישראלי, ששם כמעט אין חורף בחורף, כמעט לא, הטמפרטורות כמעט לא ירדות, והם מסוגלים עדיין לתפקד ולתת פרי. יש כאלה שמסוגלים לענות על זה? כן. עכשיו, המחיר שמשלמים הוא לא כזה שגובה מהם גם את העוצמה לטפח את היבול שלהם? אז זהו, אז באמת עד השנים האחרונות היה מקובל שיש מחיר לכל דבר. ובאמת האיכות של הפרי, גם היבול, בדרך כלל של מינים ועצים כאלה היא יותר נמוכה. מה שעשינו, החלנו עצים כאלה עם מינים ועצים שהגיעו מאירופה, שיש להם יבולים גבוהים ואיכויות מאוד גבוהות של פרי, וזה הצליח. איך עשיתם את ההכלה הזאת? כי הרי הם צריכים גם איזושהי תקופת הסתגלות. זה באמת תהליך שעורך הרבה מאוד שנים, ופשוט עשינו את ההכלה הביולוגית, השתמע, במקום דבורים טבעיות, אנחנו היינו הדבורים, ולקחנו אבקה או הפוך, והחלנו אותה על ביציות של עצים אחרים. של עצים אחרים. של זנים מאותו סוג של פרי. נכון. אתה מעדיף להשתמש באמת בהאבקה, או שאתה גם יכול לקחת, לעבוד בשיטה של קנה ושינטוע? זאת אומרת, של רכב קנה וביצוע שינטוע לצורך... נכון, שאלה, ואנחנו משתמשים גם וגם. אחד הדברים באמת שהצלחנו להראות, שגם בשימוש בקנות, אנחנו מצליחים להעביר תכונות מהקנה לרוכב, לצמח שאנחנו מרכיבים על הקנה, אבל בעיקר בהכלאות עם אבקה. ואיך אתה הופך את זה לעץ, לשתיל של עץ אחר כך בכמות מסחרית? זאת אומרת שחקלאי שרוצה דווקא את הזן שאתה מציע לו יוכל לעשות את זה, ולהיות בטוח שאכן הוא מקבל את היבול שאתה מדבר עליו. פה בעצים דווקא זה יתרון, נניח על צמחים חד שנתיים כמו דלויים למשל. Okay. בעצים יש יתרון שאתה יכול לרבות ללא הגבלה בעצם על ידי הרכבה על קנות. ואתה בעצם משמר את התכונות של העץ. אתה יכול לרבות אלפים ומאות אלפים בלי שום בעיה ומהר. ואז הריבוי הזה הופך את אותו עץ, והוא באמת משמר את התכונות את התכונות החדשות שאתה מקנה לו? חד משמעית. איך הוא עושה את זה? פשוט הגנטיקה שלו היא הגנטיקה של אותו עץ שאותו השבחת, שאותו יצרת, והיא נשמרת. הוא משתמש בקנה רק ספק למים ומינרלים שמגיעים מהאדמה. כלומר, הוא אומר, יש לי בסיס, ואני למעלה בונה את הבניין, ואז אני דואג לו שיהיה יפה כזה או יפה כזה. ממש כך.
מה עדיף בקטע הזה לעשות? לייצר את העץ מקנה או מגזע קיים, או שנניח במשתלה אתם מתחילים עם עץ, ואחר כך כשהוא מגיע לגיל שנתיים לחתוך אותו ולשים עליו קנה חדשה? בדרך כלל זה מה שעושים, האפשרות השנייה. זאת אומרת, במשתלה, אנשי מקצוע שיודעים איך לעבוד ויש להם הרבה ניסיון, הם עושים את מה שאתה אומר. זאת אומרת, הם נותנים לעץ לגדול איזה שנה, חותכים אותו, נותנים לצימוכים חדשים לגדול, ואז מרכיבים עליו את מה שאנחנו רוצים. אבל אנחנו בשנים האחרונות יש לנו הפתעות. אנחנו מגדלים, מגלים שפרדיגמות שהיו לנו בעניין הזה גם לא נכונות. פתאום העץ מתפתח אחרת. היציבות, כן, של החומר הגנטי עלולה להשתנות. וזה אחד הדברים המרתקים שאנחנו אפילו לומדים להשתמש בו היום. לפני שאתה שם את הקנה, אתה עדיין תובל אותה בחומר הורמוני ש... לא, אין צורך. אם אתה מרכיב, בדרך כלל את הקנה אתה זורע מזרע, נותן לשתיל לגדול. ואחר כך? ואז מרכיב. בתהליך של ההרכבה אין צורך לטבול את החומר שמרכיבים אותו באיזשהו חומר, אולי בחומר מחטא, אבל לא יותר מזה. לפני שנגיע לתוצאת כמויות היבול, בוא נסתכל על הפרי עצמו. הוא השתנה, הוא נשאר אותו דבר, הוא הפך להיות משהו יותר יפה, יותר מתוק, יותר טעים. זה תלוי. כן, הטעם וריח לא מתווכחים. בדיוק. אנחנו משתדלים שהטעם והאיכויות לא רק שישארו אותו דבר, אלא שאפילו ישתפרו. ואני חושב שבחלק גדול מהמקרים אנחנו גם מצליחים לזה. אתה צריך לעבור איזה שהם שלבים עד הטיפוח של הפרי הסופי? זאת אומרת, להגיע בהתחלה לפרי עם כמות מסוימת של מתיקות, ואחר כך להגדיל אותה באמצעות החלפת הקנה, או שזה ישר, אתה יכול ישר להגיד, אם אני אשים קנה של זן א', אני בטוח אקבל את אותו גודל. בדרך כלל, הדבר האחרון שאמרת הוא הנכון. זאת אומרת, ברגע שזיהית עץ שיש לו תכונות מסוימות, יש לך ביטחון רב. אבל לא תמיד, ובאמת הקנה לפעמים עלולה להשפיע, או לחיוב או לשלילה. וצריך לבדוק את הדברים האלה, ואתה צודק שזה עניין של שלבים. אם אתה מנסה לקפוץ על השלבים, אתה עלול לחטוף. ניפול לתוך תהום. בדיוק. דוקטור דורון הולנד, נעשה ברשותך הפסקה לשמיעת כמה הודעות ונחזור. גלי צהל עם מה שקורה מחר. שוב אנחנו עם דוקטור דורון הולנד. התחלת לספר לפני הפסקה על המחקר שעשיתם בעצי פרי. בואו נמשיך מכאן. כמה העליתם את היבולים? זאת אומרת, אני מניח שבכל זן זה משהו אחר, אבל בערך באחוזים, אם אתה יכול לציין. תראה, זו שאלה מאוד קשה, כי זה תלוי במין שהצלחנו להשביח ודברים כאלה, אבל יש לנו מינים נניח של שקד, שמותאמים במיוחד לתנאים של הארץ, שהכנסנו להם יכולת של פוריות עצמית, הם לא צריכים הפריה זרה, ושם אנחנו רואים הבדלים של עשרות אחוזים ביבול, שזה הרבה מאוד, במיוחד בשקדים, שכל אחוז יש לו משמעות. יש אפשרות גם שהפרי לאורך השנים, בגלל שעשיתם עליו איזשהו הליך של שינוי, הוא יחזור להיות מה שלא רצינו שהוא יהיה? לא, אנחנו לא מכירים דבר כזה, אין חזרה כזאת, כי השינויים הגנטיים שנדרשים לחזרה כזאת הם מאוד רחבים וגדולים, והסיכוי שזה יקרה הוא מאוד נמוך. דיברת בהתחלה על זה שהבאתם זנים מאירופה או ממקומות אחרים, הקלמתם אותם כאן והצלחתם לייצר את הזנים. יש גם תהליך הפוך? כלומר, כן, ששולחים מכאן... כן, בהחלט. כל הזנים שאנחנו מפתחים, מה שקרה להפתעתנו בעולם, זה שהאקלים מתחמם, ואז אזורים כמו דרום אירופה... עדיין לא הגיעו, אתה יודע, לחום כל כך ארוך. לא, לא, ממש. יש בעיה קשה מאוד ביפן, יש בעיה בהרבה מאוד מדינות שמתחממות. והיבולים לא כמו שהיו, ולכן הם מאוד מעוניינים במה שאנחנו עשינו. ואנחנו שוכחים את החומר הגנטי שלנו, שהוא גדל היום גם בדרום אירופה, ובארצות כמו דרום אפריקה. אז הם עומדים בשער של דרך ארץ השקד? הם לא עומדים בשער, אבל הם בהחלט מתעניינים בעבודה שלנו, וכל העולם בעצם, אנחנו חשבנו שאנחנו עובדים על תחום מאוד ייחודי, מסתבר
שהיום כמעט כל מעבדה של עצי פרי, או האנשים שמפתחים עצי פרי, זה הנושא המרכזי שלהם, זה התאמה לסביבה. יכול להיות שבאיזשהו שלב העץ ויתר לחלוטין על שנת החורף שלו? כן, לדעתי כן. לדעתי אנחנו מזהים היום איזה גנים אחראים לדרישה הזאת ולצורך הזה בקור, ולדעתי אפשר לשנות גנטית את העצים ככה שהם הם כבר לא יזדקקו לקור הזה. והם יוכלו להישאר אותו אורך שנים גם? כן, תראה, ואם הם יגדלו בישראל, אז כן, אבל אם הם יגדלו, אם תביר אותם לאירופה, ברור שהם לא ירגישו, אבל חקלאות מודרנית היא בדרך כלל מספקת תנאים אופטימליים לגידול, ואז אין צורך בקור הזה. דוקטור דורון הולנד, התחלנו מפרי אחד, הגענו לעשרה, אני מאוד מודה לך שאתה מארח אותנו במעבדה שלך. תודה רבה. תודה רבה לך על השאלות המעניינות.